אני חייב לסיים במשהו שאני נוגע ללב שלי. בזה אני אסיים את השיעור. איך אומרת הגמרא? אומר ככה רבי נחמן, כותב ליקוטי מוהר"ן. לכל תלמיד שלי יש לי אהבה שונה, כמו לילדים שלי. רבי נחמן אומר, יש לי הרבה ילדים, ברוך השם. לכל אחד אני אוהב באהבה שונה. ואני ברוך השם, 7.5 שנים כמעט, דורש בו רבים. כל עיר שאני מגיע אליה, יש את האנשים הקבועים שמקבלים אותי, מארחים אותי, מזמינים אותי, מחבקים אותי, אוהבים אותי, תומכים בי, עוזרים לי. חלק ממני. תמיד אני רואה את האנשים האלה ואני מקרין עליהם אהבה, כמו אח, בן, אבא, שלא ראה הרבה זמן את האהובים שלו. אורי, אני מודה לך על זה שהזמנת אותי. אני מודה לך שאתה מזמן את השיעורים. אתה חלק ממני, בלתי נפרד. ואני רוצה להגיד לך משהו. אני ודאי שאתה התאהבת הבן אדם הזה כמוני, כמוך, בגדי הזה. גדי זיו הזה, זה לא עוד בן אדם. אני רוצה להגיד לך משהו. אני, יש לי אהבה אליו גדולה. אני אמרתי לברק שוויגמן, היה אצלי. יצאתי, אני באתי לכם מאיזו השכרה. הייתי בהשכרה, סיימתי ובאתי לכאן. ואני, ברק שוויגמן היה אצלי היום. סיימתי ללמוד, הוא בא איתי ככה, שתינו ביחד כוס יין, אני אבוא ככה ממש, יין רימונים שאני יושב איתו ביחד, היה לנו ככה שמחה שפגשנו אחד את השני. ברק ואני ידענו ביחד, הוא הנשיא, הוא ראש של הארגון, רואה חשבון של הארגון, חבר ילדות שלי. אז דיברנו על גדי. ואמרתי לו, ברק, אתה יודע, יש אנשים שאתה מוכן להפוך עולמות בשבילהם. אתה מוכן לעשות מאיפה שאין לך. אתה מוכן לתת את כל מה שיש לך. אחד מהם זה גדי, למה? שלשום, הוא דיבר איתי, אנחנו חברים מאוד טובים, ברוך השם. אני אצטיין, לא, אני, לפעמים אני אומר, תלמידים זה נפלטי, אני לא מורה של אף אחד, אני, יש לי חברים, לא תלמידים. אני, ברוך השם, לומד ומלמד אתכם ואת עצמי ביחד בלימוד. לא חשב על מענבה פסולה, באמת, אני מתכוון לזה. כל השיעורים שאני דורש הם גם בשבילי. גדי הוא חבר שלי, גדי הוא בלב שלי, הוא חלק ממני. ושלשום הוא בכה לי בטלפון. למה? כי אמא שלו נכנסה לניתוח אתמול. אז הוא אומר, מחר, אמא נכנסת לניתוח הרב, מה אני יכול לעשות בשבילה? אז תהיה אמא שלי. כפר עליו, אני מדבר והוא בוכה עכשיו. למה? כי זה הלב של גדי. אמר לי, הרב, מה שצריך? זיכוי הרבים, לייבים, אמרתי לו, גדי, כלום כפר עליך. היום יהיה הכל. באותו יום הרגענו את הכל. אני והבן שלי ליאור, אמרתי לו, ליאור, אתה יודע כמה אני אוהב את גדי זיו? כן, בוא, טק, טוק, טיק, טק. אילן, לך תביא, זה לך תעשה, אילן הלך יביא זה, אהוא יביא זה, חן גרין בגלל תביא זה, פה אני והוא זה, אמרתי, אף פעם סבא טבעי את הזה, כולם. ערימות, ערימות, תקשיב, ערימות, בשביל מה, אתה יודע למה? כשאתה רואה ילד שכך אוהב את אבא ואמא שלו, זה בשבילי עולם שלם. בשבילי זה לראות את זה, וזה ממיס אותי, זה קונה אותי, לא יעזור. בן אישך אומר שיש דברים שקונים את האדם. הלב הזה קנה אותי. אמא שלך נכנסת לניתוח, אתה בוכה? לא, ברך לי, תעשה לי איזה ברכה, לא. הרב, אני מבקש ממך שהלימוד יהיה בשביל אמא שלי. ברור, גדי, מה עוד אפשר לעשות הרב? כל מה שאפשר, הוא דאג לה, כל הימים האלה, הוא סביב זיכוי הרבים. אני מחר מכין שיעור רק בגלל אחד כמוהו, מה זה זיכוי הרבים. אבל למי עושה את זה? אמא שלי. עדה בת פריך, הוא בשבילו עשה את זה. אמא כזאת, עכשיו יושבת בבית אחרי ניתוח, היא צריכה לבכות מאושר שיש לה ילד כזה. איך יוצא ילד כזה? לא רק שיש לו כיפה על הראש, שיש לו ראש. ראש שמבין, יש הלכה. ההלכה אומרת שאמא ואבא זה שווה אלוקים. את זה גדי מבין, את זה אנחנו אחרי השיעור הזה מבינים. הגיע אחרי השיעור הזה זמן שנפתח את הספר הלכה וניישם את מה שהבנו בשיעור הזה בערך. בשביל זה יש שיעורי תורה. בשביל זה אני לומד כל הבוקר. ואלה שתומכים בלימוד שלי חלק ממני. בשביל זה אני פה. בשביל שבבית ישמעו אנשים מאות ואלפים וישנו את החיים. בשביל שכל יהודי פה שיושב פה עם דמעות בעיניים יושב פה. זה עם דמעות, זה עם דמעות, זה עם דמעות, זה עם דמעות, זה עם דמעות. גברים, אחלה גברים, בחוץ אבואנטרים. בחוץ גברברים. לא רואים אף אחד בעיניים. אתה רואה, אתם מדברים איתם על הנושאים החשובים שהשם דורש מאמא אך מאיתנו.
בוכים כמו תינוקות. זה התורה. איך אומרת התורה? פותח לבבות. מי פותח את הלב? הקדוש ברוך הוא בשיעורי תורה פותח את הלב. היה איזה רב צדיק אמר, אל תכתבו את הספרים על מה שאני מדבר בשיעורים. עולם רבנו, זה גם יהיה פרנסה לכולל. גם אנשים, לא, אמר, שלא תעיזו לכתוב את השיעורים שלי. למה רבנו? אמר, בחיים הם לא יבינו את מה שרציתי להגיד. כי ששומעים אותי מדבר, זה לא כמו שקוראים את מה שאני מדבר. כשאני מדבר, הם מרגישים את הלב שלי. כשהם יקרו, הם לא ישמעו את הלב שלי. מי שמזמין שיעורי תורה, הוא לפעמים לא אומר, מי שמזמין שיעורי תורה, מזמין פותחן ללב של יהודי שרואה את השיעור. לפחות השיעורים שאני גם מדבר עליהם. הלוואי והלב שלנו נפתח אחרי השיעור הזה. הלוואי שכל מי שמזמין את השיעור ואחרי לכל ההוצאות, הלוואי שהוא יבין שכמה זה שווה שיושבים פה יהודים בוכים, בבית מתחזקים, ומגיעים להבנה וערך מה זה זוג הורים. לפחות בנושא של השיעור שעליו דיברנו.